אין ספק שכולם מודעים לחשיבות של המשחק הזה. מבחינתנו, החזרנו לעצמנו את הסיכוי לחזור לסדרה הזאת. ראינו את המשחקים מול נהריה, הם לא משחקים קלים, אני חושב שקבוצה טובה מאוד, מנוסה מאוד. גם המאצ'אפ שלנו איתם הוא לא פשוט מבחינתנו, אבל ידענו לנצל את זה לטובתנו במשחק הקודם, ננסה לעשות את המקסימום גם במשחק בנהריה ולהשיב את הסדרה פה לירושלים. נצטרך עבודה של 40 דקות, בלי הרבה עליות וירידות, הם קבוצה מאוד מאוד אינטנסיבית וקבוצה שיכולה גם בסיטואציות מסוימות שאתה עושה את השגיאות לדעת לנצל אותם. נצטרך להיות במשחק כל הזמן עם הקצב שלנו ואני מאמין שיהיה בסדר.